הנה. בוידה! מר בני זונות! העיניים! תשמע, אני מסדר לך מישהי, תאמין לי, מכל הלב. לא לדבר על הקרחת! תקשיב קיצר יא אוכל בתחת, תני אסגור איתך ככה, אל תשגע אותי. אבל למה ככה, בן זונה? אני... בשקט! עזוב אותו! מה זה? אני אעזוב את סבתא שלך! אבל מסתן, יא בן זונה, תעזוב אותו! אם לא, אני תוקע אותך. תני מהעיניים! יא בן זונה, תקע אותי בתחת. תראה איזה חמוד הוא. תראה, לא מגיע לך להרביץ לו. לא לזין שלי. אבל למה? תראה איך הוא חמוד, נראה כמו בובה. למה? תראי איזה ראש יש לי! תסתכלו, אתם מבינים מה זה. עזבי הבת זונה, מה את נוגעת לי בכובע? אל תופי לי מהעיניים. עוד פעם אחת אני אראה אותך. אתה מאיים? בונה, אל תדבר איתם. אוי. אין להם שכל אלה. בונה. אחד, אני נרקומן. שתיים, אני הולך. אני אראה. או! הקפצתי את הסבתא. הם דמים לזין שלהם. טוק טוק טוק, מי זה שם? אוי ואבוי, מה קרה לו? עזוב את רגע, אני רוצה לעשות פה סיוט.